חופש הביטוי הוא ערך דמוקרטי והוא מהותי לכולנו. לנשיא ולאחד העם, והנשיא הוא אחד העם. אנחנו מאוד לא מסכימים אחד עם השני. המחלוקות בינינו נוקבות עד תהום, ודווקא משום כך, דווקא משום כך, בואו נתווכח אותם כהוגן. בואו נתווכח אותן נכון. בואו נקשיב ולא נחליף מהלומות. פעמים רבות אני שואל את עצמי, ברוח הרעיונות שליבנתם כאן היום ושמעתי וקיבלתי דוח מעודד ביותר, איך באמת מטפחים למרות הקשיים שיח, שיח של תקווה. אני מקפיד להזכיר לעצמי כי כולנו כולנו דורשי טובתה של המדינה הזו ואוהביה בלב ובנפש, ופועלים מתוך המחויבות והדאגה לה. הרשו לי לקרוא לכם את מילותיו של הרב צבי יהודה נר... קוק, זכר צדיק לברכה, שנכתבו אז, באותם הימים בהם המחלוקת כמעט כילתה כל חלקה טובה. את אחיי ואחיותיי בכל חלקי עמנו, שבכל המפלגות ובכל הארגונים, את כולם אני מבקש ומטפיל תחנונים לפניהם. חוסרו נא על נפשותיכם ועל נפש עמנו כולו. אל נא יחליט כל אחד ואחד מאיתנו, כל מפלגה וארגון וחלק, אשר כולם, הלא את טובת עמנו ותקוות ארצנו דורשים, כי רק איתו כל האמת וכל הצדק. לא רחוק היום שבו הילדים שלנו מרעננה, מכפר קאסם, מבית אל וממודיעין עילית יחזיקו יחד בהגה ההנהגה. אבל הילדים האלה אינם מכירים אחד את השני. הם לא יודעים כלום אחד על השני. ולצערי הרב, סביר שחלקם אף לא אוהבים אחד את השני. על אל אליי שונאים אחד את השני. מה שהם עוד לא יודעים הוא שהסדר הישראלי החדש, ובסדר הזה הם תלויים אחד בשני. אם לא עשו מלחמה, לא חזרנו לכל הדבר שהיה, הם מתחילים מאפס מעכשיו